אל וילה מדהימה על חוף ים סוף יגיעו ממש עוד מעט 10 חנונים ו10 יפהפיות כדי לקחת חלק בהרפתקה יוצאת דופן שתשנה את חייהם. חיפשנו בכל רחבי הארץ 10 דברים מבריקים. אני מאוד אוהב לצבור ידע, אני באמת מרגיש שככה, זה באמת הענה. אני לומד לקרוא לטינית, ואני לומד לקרוא כתב יתדות. אבל חסרי כישורים חברתיים. כשאני מסתכל בחורה יפה, מה שאני חושב זה, הקשר שלי אליה. שאלת בחורה פעם? לא. לא. וחיפשנו בכל פינה 10 בנות יפות. מי היה האדם הראשון שנחת על הירח? קולומבוס. שיש להן עוד מה ללמוד. ראש הממשלה הראשון? מה זה כאן? וושינגטון קרויה על שם מי? דנזל וושינגטון. היפות והחנונים הגיעו משני עולמות שונים לגמרי, והעולמות האלו עומדים להיפגש. אומייגאד. אוי ובוי. הם יחיו יחד בווילה מדהימה במשך 6 שבועות. אבל זוהי לא תוכנית שידוכים. זהו ניסוי חברתי יחיד במינו, שנועד לבדוק אם בנות יפהפיות יכולות להפוך חנונים לכוכבים חברתיים. עכשיו אתה זז, ידיים. והאם החנונים יכולים ללמד את הבנות שווה אליי! להיות הרבה יותר מרק פנים יפות. זה תוספתן, אני רואה אותך. הבנים ילמדו הכל על נושאים כמו אופנה רואים לי את החריק שאני יושב, איך אפשר לשבת עם הדבר הזה? ואומנות. עברה לי בראש מחשבה אחת כזו בלופ, שדיים. הבנות ילמדו על דברים כמו היסטוריה. בית המקדש השני נחרב ב-1967. מדע טילים. ואקטואליה. אני שמחה לארח כאן באולפן את חבר הכנסת צחי אנגבי, שזה אתה, נכון? אתה? סליחה. האם נשים יפות יכולות למצוא ביטחון במשהו שהוא מעבר למראה שלהם? אני נראית שפנפנת פלייבוי, אבל אני לא טיפשה. האם החנונים יעזרו אומץ ויצאו מאחורי הספרים? חשבתי שחנונים זה משהו אחר, ובנות זה משהו אחר, וזה יצא כאילו שבאמת, אחד משלים את השני. וידיעה שהתקבלה זה אתה. בנות יפות הם גם בני אדם. לפעמים צריך לפגוש מישהו שאין לך כלום במשותף איתו כדי לגלות עולם שלא הכרת. אני לא האמנתי, באמת, מהחנון שראיתי ביום הראשון, שזה יהפוך להיות בן אדם שכל כך נקשרתי אליו, והפך להיות חלק ממני. מיד המפגש הבלתי אפשרי בין שני העולמות. 10 חנונים, 10 יפהפיות. האם הם יצליחו לצאת מכאן יותר מרק היפה והחנון? אני איציק אספו, בן 30. אני זה שקוראים לו כשיש איזו בעיה מאוד מוזרה במחשב, כי אני זה ששואלים אותו ואז אומרים, כן, זה הגוגל שלנו. נורא קשה להתקרב לאנשים בכלל, וחסר לי העניין של קרבה עם בחורה, אני מרגיש מאוד חסר לי בחיים. אני מעדיף להישאר בבית ולשחק במשחק World of Warcraft מאשר לצאת. זה משחק מחשב באינטרנט, משחקים עם עוד אנשים מכל העולם. אני חושב שבשנתיים האחרונות צברתי בערך 90 יום נטו של משחק. הרבה מאוד שעות מהחיים שאני לא אקבל בחזרה. אני יכול להגדיר את עצמי כטיפוס שמכור לשגרה היומית שלו. אני קם בבוקר, תמיד אני מנגן בסנטר, 37 דקות לפי השעות, ועושה את אותה ארוחת בוקר, אותו כוס תה. עניינים חברתיים פחות קורצים לי, פחות מדברים עליי. אני מסוג האנשים המעצבנים שפשוט נרדם בשיעור לשעה, ואחרי שהוא מתעורר אז הוא מבין כבר הכל. הייתי מגדיר את עצמי חכם. יש לי הרבה תחומי עניין, תנ"ך, כל מיני לוחמה של ימי הביניים, כלי נשק עתיקים, איך גלי קול עוברים באוויר, מה זה בכלל גל קול. אני ממש מכור לצפייה בטלוויזיה. היה יום שפשוט ישבתי 24 שעות ולא הפסקתי לראות טלוויזיה. הז'אנרים האהובים עליי הם מדע בדיוני, הפנטזיה וכל מיני דברים מסביב, משחקי תפקידים, אני גם כן מאוד נהנה. אני
אני גר במעונו של הטכניון, עם 5 שותפים, 4 אוגרים. אני אף פעם לא יוצא למועדונים לרקוד, פשוט לא רוקד, לא מתיימר לדעת לרקוד. כשאני רואה איזה בחורה ואני רוצה את האומץ להתחיל איתה, אז הייתי מוכן להחליף ולוותר על האינטליגנציה בשביל אומץ להתחיל איתה. אחד הדברים שיצא לי לעשות כבר הרבה זה לאסוף ספרים מהרחוב. כשאני פתאום רואה באיזה צד הרחוב ערימה של ספרים ואין לי לב להשאיר אותם שם. הם ירטבו בגשם, מישהו יבעט בהם, אפילו שאלה בדרך כלל לא ספרים כל כך מוצלחים. אני ישות שמודעת לעצמה בתוך גוף ביולוגי. אני פילוסוף, אני שואל שאלות על היקום ועל הקיום, ואני אוהב להבין למה דברים עובדים ואיך הם עובדים ולמה הם לא יכולים לעבוד אחרת. שלום בנים, ברוכים הבאים. מה שלומכם? מתרגשים? זה נדמה לי או שאתם קצת לחוצים? אוקיי, אז קחו אוויר, כי עוד מספר דקות תפגשו את הבנות הכי עושות שראיתם בחיים שלכם. אבל אחי, תאמינו לי. אתם רואים את הווילה המדהימה הזאת? כאן אתם הולכים לגור איתן ולישון איתן. לא רע, תודו. אז אתם מתכוונים לעמוד כאן עוד הרבה זמן או שאתם רוצים להיכנס? קדימה, בואו! נדהמתי, זה פשוט מהמקומות האלה שאתה חושב שאתה אף פעם לא תהיה בהם. הכל היה כאילו מעוצב, טיפ-טופ, מתוקתק, וכאילו כל מה שאתה חולם שיהיה לך בבית שתהיה עשיר, שתהיה כזה ביל גייטס או סטיב ג'ובס או רוטשילד או משהו כזה. אני עובדת כדוגמנית בארץ ובלונדון. יש 2 עמדות איפור בבית, אחד לאיפור מהיר והשני לאיפור שלוקח יותר השקעה. אני לא קוראת לא ספרים ולא עיתונים, אז אני יותר רואה סרטים, ואם יוצא לי לקרוא איזה ספר אז אני ככה מדפדפת מהר ומגיעה לסוף וממשיכה הלאה. אני נסיכה. אני לא מתביישת להשתמש בלוק שלי, ומספיק חיוך אחד ואני יכולה לקבל כל מה שאני רוצה. אני גאל, בת 22 מאשדוד, קוסמטיקאית. אני תמיד צריכה להגיד לא יעל, לא גייל, גאל. בצרפת, מאיפה שנולדתי, זה שם נפוץ יחסית. למדתי עברית כאילו בדרך טלנובלות. מאז שנת 2005 אני מלכת היופי של אשקלון. מאז לא נערכה שום תחרות, אז עד היום אני נחשבת מלכת היופי של אשקלון. כל פעם שאני נפרדת מחבר, אני הולכת לקונה זוג נעליים. אז יש לי כמה זוגות נעליים שאני אומרת תודה שזה קרה. אם אני מוכרת את האוסף הנעליים שלי, אני יכולה לקנות אוטו, פגז. כשאני צריכה משהו מאנשים, אני עושה בין מסכנות כאלה, בבקשה, אני חייבת את זה מהר. נו! אבל אני בלונדינית, אין מה לעשות, ככה זה, לא אוהבים, לא צריך. חולה על פריס הילטון, חולה מתה, ומכיתה ח' פתאום נהייתי בלונדינית. וזהו, ואני הכי בלונדינית בעולם עכשיו. אי אפשר, לא יכולה, לא. שום דבר זה לא אני, רק בלונד. החלום שלי הוא להצליח בתחום הדוגמנות. מאוד חשוב לי לצאת מתוקתקת מהבית, מהנעל ועד השיער, ואני מתאימה את השיער לגופייה או לג'ינס, וכל מצב שאני אצטרך להיות שם, אני תמיד מוכנה מבחינת איך שאני נראית. אני חברה בנבחרת ישראל בקריאה למטרה, אבל כשאני מסיימת את היום, אני הופכת לדניאלה הנשית. יש לי מראה ענקית בחדר. אני גם מאוד אוהבת לרקוד מול המראה ולהסתכל על עצמי.